אבא חשבתם כשאמרתי לכם אני הולכת ללמוד משחק, אני רוצה ללמוד את זה ולא תואר. זה ממש לא הייתה הפתעה. דיברת על זה כבר לא יודעת מאיזה גיל. רצת לחוג הזה ולחוג הזה, וצעירי הבימה, ומגיל 5 כבר רציתי שנרשום אותך ללהקה של בית ספר, וכאילו הייתה איזו אובססיה על זה, אז כאילו היה די ברור שזה יגיע. מצד שני, להגיד לך שהייתי מאושרת, הייתי אומרת לך, תקשיבי, זה בזבוז זמן, ויאללה, לכי, מיד למשפטים אורי החשבון. זה מסלול קשוח, עולם דפוק לגמרי, מסתובבים שם כל מיני אנשים. מקצועות אחרים לא קשוחים? כל מקצוע יש לו קושי שלו. ומה עוד חששת? וגם חשבתי שאנשים שמסתובבים בתעשייה הזאת, זה לא בדיוק העולם שלך. מה זה העולם שלי? מה זה האנשים? עצמאים, סטלנים, חשבתי שזוגיות, הסיכוי למצוא מישהו שיהיה שכיר, מפרנס בצורה מסודרת, אין לך קשרים בעולם הזה. ברור לי שכל מישהו בן של מישהו או משהו מצליח, ומישהו לא צריך להזיע פי 200. רגע, אז היית מעדיפה שאני אשב במשרד, ואני כל יום אעשה עבודה שאני לא אוהבת, ויחזור בדיכאון הביתה? ממש לא, בדיוק בגלל זה כאילו אמרנו לך, את צריכה לעשות את הדרך שלך, אנחנו מאחורייך. אז איך הגעת היום למצב שאת מרגישה שאת תומכת? מה, הדרך? זה הנחישות שלך, על זה שאת לא מוותרת, על זה שאת עובדת, לא פותחים לך דלת, נכנס מהחלון, לא פותחים את החלון, את שוברת את הראש, איך פותחים את התריס. כאילו, באמת, לא מוותרת לעצמך בשיט. את אוהבת את זה, אני אוהבת לראות אותך, רוצה משהו, ואני נלחמת להשיג אותו, ומוכנה לעבוד קשה. אם היית רובצת בטלוויזיה כל היום, מחכה שיגיע איזה סדרה בטלוויזיה, אז הייתי מוטרדת. מי אני שאני לא אתמוך בזה? להפך, זה מעורר המון הערכה אלייך. ואני באמת חושבת שהגעתי למקום שאני משחררת, ואני מאמינה בך, במה שאת נהיית כאישה צעירה, וביכולת שלך להחליט בשביל עצמך, וללכת עם זה, ואני רואה שלא יודעת יותר טוב בשבילך מה שאת. אנחנו די מסכימות על זה. צריך ללכת אחרי החלומות, מבחינתי בכל מחיר. כי אחרת אפשר לחיות בחרטה. היום בדיעבד עצמך שלא הקשבתי לקולות רקע ועשיתי את מה שהלב שלי אומר לי. ברור שאני בדיעבד עצמך. את מבינה שזה לא נפוץ בתל אביב. סוף סוף הגענו לגיל שאפשר להסכים. הגענו לגיל שאפשר להסכים. יאללה.